תוך כדי התהליך הזה פתאום, אוקיי, ירדתי 6 קילו, ועשיתי מתח ראשון בחיים, שזה היה היעד, ואני כאילו בשיא של החיים שלי. אני הכי רזה שהייתי, הכי בכושר שהייתי, לא קשה לי דברים, כאילו לא קשה לי היומיום. להתחיל תהליך עם מאמן, אומר לך, אתה בסדר, אבל בוא פשוט נעבוד על זה, בוא נכניס את זה לחיים שלך. אתה, גם בתור אבא בן 40, אתה יכול להיות במשקל של גיל 25. עברתי למידה מידיום, שהיה כזה תמיד מידות של ילדים. פתאום בחולצה הזמנתי איזה לארג' ואני כזה, זה גדול עליי. נזמין מידיום, נזמין מידיום. מוזר ללחוץ על הזה, כי זה מידה של ילדים, של בני נוער, אבל אני אזמין, ופתאום זה יושב עליי טוב. ודווקא בהתחלה, כאילו, הרגשתי שאני מתאמן פחות. אתה אמרת לי לרדת מ3 סטים לשריר ל2, אבל כאילו הוספת תרגילים. ואז זה הרגיש פחות, כי כאילו זה יותר מעניין, ובאמת הרגשתי באימונים של פחות מחצי שעה, אני כזה, בוא עשינו פה פול בדי, וזה מתתי על זה. אני חושב שהרבה אנשים לא מתחילים, כי הם כאילו מפחדים שהם צריכים להתחתן עם זה. שאם אין לי עכשיו 4 שעות בשבוע ל-20 שנה הקרובות, אז כבר אין סיבה. ודווקא כאן מאמן שאומר לך, לא, בוא נתחיל משעתיים בשבוע, ואם יש לך חדר כושר בעבודה, אז בוא ניתן 15 שעה בעבודה, אבל בבית תעשה יותר. ואתה לא צריך להיות שרירן ולהתחתן עם זה, אבל החיים שלך יכולים להשתפר לאין שיעור. אני חושב שהרבה אנשים בדיוק ליווי כזה של מישהו שמחזק אותם, ולא דווקא עכשיו בא לכעוס עליהם כדי שהם ימשיכו להתמיד, זה בדיוק מה שהם צריכים. פתאום היה איזה שבוע איראן, ואמרתי לך, מה נעשה? אני יכול ללכת לחדר כושר עדיין פעם אחת, אבל הבנות בבית, מה עושים? אז אמרת, אוקיי, וזה אפילו לא היה בתוכניות הרשמיות, אבל שבוע שדיברנו בוואטסאפ, ואמרתי לך, רגע, אז כזה כדאי, כזה לא כדאי, וזה גם מה שאני חושב שרוב האנשים צריכים.